נתניהו לא שייך לא לשמאל ולא לימין, אין לו שום אידיאולוגיה, הוא המיסטר זיגזג אולטימטיבי, הוא אולי אלוף העולם בזיגזגים, אבל בטח ובטח אין לו שום קשר למחנה הלאומי. אפשר לחשוב שיחסי החוץ של מדינת ישראל במצב כל כך נפלא, שאנחנו יכולים לפורר אותם רק כדי להרגיע כל מיני מאוכזבים בליכוד שרוצים איזה כרטיס ביקור עם תואר מפוצץ, רצוי באנגלית, שאין מאחוריו כלום. אבל ראש הממשלה לא מנהל ממשלה, הוא מנהל גנון. אתם זוכרים את התשדיר מהבחירות שהוא היה גננת?